שבוע שעבר עשינו את פרק ד', היום אנחנו עושים את כל פרק ה', בשאיפה גם פרק ו', אם לא, נעשה חלקים מרחבים ממנו, בכל אופן. אז נעשה חזרה קצרה על פרק ד', וממנו נמשיך לפרק ה', שפרק ה' הוא פתיחת סוגריים, ופרק ו', ונמשיך לעסוק בעצם בנושא המרכזי שלנו כרגע, איך אנחנו הופכים אנשים עובדי השם שיודעים להתרגש. כן, לא ריגושים, כמו בניין, רגשות, תשתית רגשות יסודית בעבודת השם. ובפרק ד' הסביר לנו רבנו האדמו"ר, השם ייקום דמו, שבעצם לכל אחד מישראל יש פוטנציאל להיות מתרגש, כן, בדגש על העבודה בחיות, למה כי אנחנו רחמנים לרחמנים, וגם אם אדם כביכול מבחינה חיצונית, שהוא לא יודע שחיצונית, הוא חושב, מה שנקרא, שהוא אדיש, הוא לא מתרגש, אבל הנשמה, אחד מהתחומות הבלטות של הנשמה, שהנשמה היא תמיד דינמית. הנשמה היא אף פעם לא אדישה, הנשמה תמיד מתרגשת, הכל נרשם אצלה, מכל דבר טוב היא שמחה, מכל דבר לא טוב היא מזדעזעת, כן? אנחנו מדברים לפעמים איזה הבלחות בחיים שלנו, למה אדם הולך לסרט אימה? למה? למה? הוא רוצה להרגיש את התחושת פחד, הוא רוצה שזה פחד שהוא פיקטיבי, כן? זה לא פחד שהוא נמצא במערב, או פחד שהוא נוסע בציר 60 ואיזשהו מטורף, נוסע אמונית שהוא נוסע לחתוך אותו בדברים כאלה, אלא הוא רוצה את התחושה של הפחד, זה משהו שהוא מחפש איזשהו ריגוש, איזשהו זעזוע בדבר הזה. ולכן, בגלל כל הדברים האלה, אין איזשהו תועלת שעכשיו ננחית איזשהו פקודות רובוטיות, כן? כאן צריך להתרגש, עכשיו צריך לבכות בדברים כאלה, אלא צריך למצוא בתוכנו אמצעים, איך אנחנו יכולים להופיע את מה שגם ככה מתרחש איפה בפנים אצלנו, איפה? בנשמה, מקום שגם הגוף יראה את זה. ולכן, אתם זוכרים הייתה הצעה של האדמו"ר, היה לו הצעה מאוד פשוטה, להתחיל דווקא מהדברים הגדולים. מה זה הדברים הגדולים? כלומר, כן, כמו שאמרת, האקסטרימלי, הדברים היותר משמעותיים עד השם, לא השגרה היומיומית. עכשיו יש תיקון על שבועות, אז יש התוועדות, אז יש כאילו דווקא משמחת החג, בוא ניקח את המקומות האלה, נכון? ודווקא אותם, אותה חוויה רוחנית חזקה, להגדיל אותה ולהרחיב אותה באמצעות מה? באמצעות שני כלים שהם אותו דבר בעצם, באמצעות המחשבה ובעיקר הדמיון שהוא כלי שלה באמצעות המחשבה. ולכן, עוד נקודה שמסביר אדמו"ר פרק ד' שהיא נקודה מאוד יסודית. אם אתה כבר מתחיל במקום של העבוד, של להרחיב את המחשבה, להעמיק אותה בצורת הדמיון, נכון, דיברנו על זה בדוגמה של השלילית של הכעס. כן, אני כועס על מישהו, אז כעסתי לפי, עבר לי, לא. עכשיו שאחר שכבר הלך, אני חושב, אז גם פעם שנייה שהוא עושה לי את זה, וגם אבא שלו עושה את זה, משפחה של דפוקים, הם כולם ככה טה-טה-טה-טה-טה, ופעם מה שהוא יעשה, אני אגיד לו ככה, ואם הייתי רואה אותו עכשיו, הייתי אומר לו טה-טה-טה-טה-טה-טה, אתה עושה מזה, מהעניין הזה, אישו שלם, נושא שלם, מפותח, טה-טה-טה-טה, כאילו עודין ודברים, זה פה סימפוזיון שלם, הכל איפה? בין האוזניים שלך. טה-טה-טה, מי איזשהו אירוע קטן, שאני מבקש סליחה, היית סוגר אותו במקום, הפכת את זה לכדור שלג שכבר שאלה לעצור אותו. אבל אומר פה אדמו"ר, אוקיי. אז אל תעבוד על, אל תאמן את עצמך איך להגיע להרחבת הרחבת המחשבה בדברים שליליים, אלא תלך למחשבות החיוביות, תחשוב טוב. כלומר, עדיף שתעבוד דווקא עם רגשות של שמחה ודבקות. תחפש חוויה שבה לא היית שבר כלי מרוסק, מי אני ומה חיי, אלא דווקא חוויה של שמחה, איזה כיף, איזה נחת. התוועדות, ניגון, ריקוד, תפילה, ודווקא מהמקום הזה תתחיל להרחיב אותה ולהשתמש בה וכולי. כי המחשבה, איך אומר פה אדמו"ר, המחשבה היא המצע בו ובאמצעותו הנפש מתגלה. ולכן, אומר פה בהמשך לפי התיקון לזוהר, לא להסתפק רק בנפש שהיא חושבת, קוגניטיבית, אלא גם לשאוף לנפש שהיא, הנפש, זוכרים מה אומר שם? הנפש המציירת. כן? לא בכך פיקאסו או שאגאל, אלא מה זה הנפש המציירת? כלומר, להרחיב את המחשבה לפרטי פרטים, דברים ברמה הקטנה. אני חושב, אני רעב, כן? יש כזה שיר, נכון? חושב, אני רעב, וכולי, אבל יש מציאות שהיא יותר זה, אני כבר לא חושב שאני רעב, אני מצייר, דיברנו שבוע שעבר לכותב פרטים, אני מפנטז, אני מגיע למקרר, אני ככה, כן? ואיבן פארון, פותח את המקרר, שולף מלפפון, עגבנייה, מלח גס, שמן זית, שמן בלזמי, מלח גס, זה פפריקה, אתה חותך דק, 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 עם הסלייסר, ופה ואז זה נגיעות של טימין, וטונה, וכו' דה דה דה, כל הסלט הכנת לעצמך, כן? לא, אבל אתה מפנטז את זה כבר, אוקיי? זה לא רק מה שאתה מצייר לפליטי פרטים, אתה כבר יכול מה שנקרא להריח ולמשש, זה גם משפיע לגוף שלך, כבר יש לך ריר, כן? מצי קיבה כבר, כן, כמו שפה בישיבה, פתאום באחד ורבע, לא משנה מה הרב יגיד, תסיק להקשיב. למה? כי אם אחד הרב אומר, כל דקה שעוברת, זה עוד שתי דקות בתור, בדרך לה, כל הכנפיים שמגישים ביום חמישי, יום שלישי, לא יודע, שלישי לכנפיים,
עדיין, ברור השם, אוקיי? למה? למה אחרי אחת ורבע אי אפשר להבין מה שהרב אומר בשיעור עיון? כי כבר הראש שלך במוד פעולה של ארוחת צהריים, אם יזכה בכלל, למנות צניות, יש תופפות, רעבה דרעבין, ממש באמצע השבוע. אז זה המקום של נפש המציירת. מה זה הכנה? זה אמצעי שסוג של הכנה, איך אני יכול לפתח את המחשבה שלי. אומר, יש לך, הוא אומר עכשיו תפנטז, אבל יש לך, קרה לך, ברוך השם, עכשיו יש שבועות, יהיה התוועדות אחר הצהריים עם הרב בן הבעל שם טוב, יהיה איזשהו סדר ניגונים לקראת שער הנון, יהיה איזשהו משהו חווייתי או לימוד עוצמתי, סבבה. אז תיקח את החלה שאתה מרגיש ותפתח אותה. תרגיש, פתאום בעקבות הניגון, בעקבות הריקוד, הולך הרגע של אהבת השם. תפתח כמה אני אוהב אותו, ולמה אני אוהב אותו, ואיפה אני פוגש את זה, ותתה וכתה. ותרחיב את זה מאיזשהו רגע, מאיזשהו אירוע חד פעמי ונפלא, של 5 דקות של הרגשה עילאית. ראינו את זה מקודם, שיש בעצם שבעקבות המקום של העמקת המחשבה, שבעצם יש איזה שני יתרונות. מה עם שני יתרונות, אתם זוכרים? יתרון אחד שזה הרבה יותר עשיר וחי, כי אתה מגדיל את זה ומרחיב את זה. ומה היתרון השני? שתוכל לחזור לזה בקלות. פתאום יחזור הניגון, נאי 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 נאי, ואתה רגע, פשע שאתה בא, זה ישר אתה אופ, שולף מהקופסה, ואתה ישר במקום שבו היית אחרי רבע שעה של ניגון, אחרי 2 דקות של ניגון אתה מגיע לשם. נאי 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 נאי, נכון, אתה כבר ישר נמצא במקום הזה. דיברנו על זה שבוע שבת הזוכים, במקום האחר, של עבודת העירה, כן? ואתה מתחיל את הבוקר פרשת העקדה, כן? ואלוקים ניסה ואלוקים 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 ויחר הדברים האלה והאלוקים ניסה את אברהם ויאמר אליו אברהם ויאמר הנני, נכון? מה זה ניגון של ימים נוראים, זה כבר ממשיך עליך, אבל אני חושב שזה לא כל יום, אבל כמה פעמים בשבוע בתפילה, כן? כולם אהובים, כולם מרורים, כולם גיבורים, כולם קדושים, וכולם מותחים את פייהם, ומקדושיו טהורה, בשירה וזמרה. כן, אנחנו ממשיכים, אוקיי? מה זה עושה? פתאום זה לא עוד קטע שאני קורא כל יום בתפילה. כשאני עושה את זה כל יום, אז יהיה כל יום פיצה, פיצה, פיצה יש. לא מתרגש. אם תעשו את זה פעם, פעמיים בשבוע, עכשיו פתאום תבינו שזה, שוב פעם, למי שימים נוראים עושים לו את זה. כן, לא לכל אחד וזה. אבל אותו דבר עבדת השמחה. ולכן, לשאלתך עידו, המקום של הציור והרחבת המחשבה, זה מעמיק את זה, זה מגדל את זה, ממילא זה יאפשר לי גם לחיות את הרגע ולחוות אותו. הרבה פעמים אנשים, מה שנקרא, מתחתנים. ברוך שלא רואים, פעם אחת בחיים, מתחתנים, כן? וזה אקסטרים, וכל החוויות, אתה יודע, תמיד אני אומר לחתנים, אוקיי, למחרת, בדרך כלל היום למחרת החתנו, היום פחות עם לוז עמוס, כן, אין צילומים, אין איזה לנסוע לכותל, לקבל ברכה מהצדיק, לטבול במעיין הכי אקסטרימלי שאף אחד לא שמע עליו, כולם היו שם, וכולי, יש יום שקט סך הכל, לא צריך לקום מוקדם, אין עבודה, זה, סך הכל גם נשואים, אוקיי, שלום בית. אז תקדישו 10 דקות, 5 דקות, 2 דקות, מה היה? מה היה בחופה? מה הרגשנו? מה היה ברקודים? כאילו תצרבו לעצמכם תמונות, יהיה אחרי זה אלבום, אבל אל תתנו לאלבום לעצב את התמונות. לפני שמגיע אלבום וישפיע בצורה אובייקטיבית ואגרסיבית על התודעה שלכם, מה אתם זוכרים? איזשהו חיוך, איזשהו קליצה, איזה מבט, איזשהו צחוק, איזשהו משהו שנגע ללבכם, מהחתונה ותקחו את זה. זה נכון לכל דבר. לא אדם יוצא מהשבת, מה הוא קיבל ממנה, אדם יוצא מתפילה, מה הוא קיבל ממנה. יותר מתפללים, גם אחד זה שמו אחד, כן, מי שמקבלים תפילין, או צורים תהילים קצת, או תן היומי, כל אחד תיקון כללי, משהו שעושה לך תפילה, נותן לך לאוכל, לאחר שהוא כבר מערבב את הטחינה ויושב לאכול עם הסלט שהכין לעצמו, עם הביצה, עם השוקו, הקפה, תפילה, מה... לא, עושה איזשהו עיבוד, רגע. הייתה תקופה שאני נמצא פה בישיבה במשך כמה שנים טובות. אחרי התפילה, לרשום לי, מה קיבלתי מהתפילה? הגעתי בזמן? סיכרתי זמן, אמרתי שלם, שדילגתי. תפילת 18, איך זרמה, כאילו, לא בשביל ציונים. כדי שיהיה לזה עיבוד בנפש, ולא מה שנקרא, נכנס מפה ויצא מפה. אנשים שיש להם זיכרון טוב, הרבה מאלו זה לא שהם נולדו ככה, זה עבודה. אני נכנס עכשיו לחדר. יש פה כמה שעות שאנחנו, כמה אנשים, לא אגיד לקהל, לקחתם החדר, החדר עולה על גדותיו. אוקיי, אתה מגיע לאירוע. אתה בטח איתה אדם סלב, או איזשהו רב, או אדם כל משפחה, אתה מגיע, תתתתתתתת. דוגמה, אדם מגיע לבית של חברה של פעם ראשונה, כל הדדים, כל הדדות, כל השנים, כולם באים. אוקיי, הוא ירוזין. עכשיו, תוך 5 דקות תוקם לו 50 אנשים. מה הסבירות שאחרי 6 דקות הוא יזכור יותר משתי אנשים שהציגו לו?
שלום, אני ליאור, וזה שחר, וזה כפיר, וזה עידו, אבל אם רק רגע, שנייה. זה ליאור, אוקיי, ליאור, וזה שחר, וזה כפיר, וזה עידו. יחצו לראש, אז גם אחרי שעתיים הוא יזכור את זה. תזכרו, אתה מגיע לקהל, אתה אומר לך, אתה חוזר אותך בראש, אתה אומר לעצמך, זה אפילו הרבה יותר חזק. זה, אני לא אגיד כאילו. זה, כאילו אתה חוזר על עצמך, אז זה לא נכנס מפה, יוצא מפה. אתה מבשם בן אדם בחתונה, שלום, אני זה, אתה יודע, אחרי שנייה אתה קוראים, איך קוראים? לא, ואתה פדיחות. מה שאתה אומר בעצם, זה כאילו, אם אתה רב, אבל הרב אמר, בסדר, אבל כאילו, לא כולם רבנים, אתה לא יודע, כאילו, פדיחות לקרוא לו כאילו במה שכבודו אומר, ודברים כאלה. בואו נסכם בעמוד מ"ב, בפסקה האחרונה של פרק ד', זה נתחיל לפרק ה'. זה בעמוד מ"ב, פסקה האחרונה, מהשורה הרביעית, מילה האחרונה. ובכלל כוונתנו לא לגלות בך את הציורים בלבד, רק את נפש המציירת. כמו שהבאנו את דברי הקודש של תיקוני זוהר נפש המצייר, כי לכל אדם יש נפש שמכל דבר שמרגיש ומתפלא מציירת לו ציורים, ממנה החלומות על החלומות, וכל האיש לפי העניינים שעוסק ושקוע בהם, נפש מציירת כזו מגלה מנפשו, וכו' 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 וכו'. בעמוד מ"ג, שורה שנייה, והיא דרישתנו, שלא נפש המציירת לנו מעצמה דברים אדיוטים נגלה לנו, רק המציירת דברים קדושים ומראות הקודש נגלה מקרבנו, ומעצמה תגלה אותם מבלי שנצטרך לנו לבקש למחשבות ומראות, וכו' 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 וכו'. ועכשיו הגענו פה לפרק ה'. הפרק ה' זה פרק שרובו הוא שיחה, אז לא נעסוק פה בכל הדברים, אבל זה מה יש פה כמה נקודות יסוד מאוד חשוב להפנים אותם. פסקה הראשונה, פסקה השנייה, אגיד לך, שמה, אני אברך, מה אתה רוצה? מה עכשיו שאני ארגיש, יתרגש, מה אתה רוצה? אני לומד תורה כל היום. יאללה, תעזוב אותי מרגשות, גם שאני הולך בשוק! שתיים מקרא ואחד תלמוד, חוזר על הגמרות, חוזר משניות בפה, אני לא מבטל תורה, הכל כולי בתוירי כל הזמן, אז מה אתה עושה מבלבל אותי? כאילו אני בחורה, אני מרגיש ככה, אני מרגיש, מה? לא חלילה מוציא פעולה על בחורות, להפוך, מדרגה גבוהה מאיתנו, לכן אני אומר את זה. כאילו, וזו התפיסה המוטעת של אותו אברך. מה הבעיה? שעל פי החסידות אתה לא יכול להסתדר לקבל לימוד תורה כל היום, נכון? מי יכול להעיד על עצמו שהוא בתורתו נקים בתכלית הזיכוך, שאין לו נגיעות עצמיות, שאין לו כלום, והשכל שלו אנליטי וכאן? כן? יש סיפור חביב, שמעתי מהרב גינצבורג שלי איתם, שבזמן, היה שני חסידים שהרש"ב שלח אותם ללמד תורה באחד המקומות ברוסיה, נכנסו לו שבית כנסת שני החסידים, והשאר כולם קמו, כל התלמידים. אז אחד החסידים עושה ככה, תקראת את התמונה הזאתי? אפשר לעשות, אמר לו, מה אתה עושה? אולי הם קמו לכבודי. מה אתה עושה? ככה, נכנסו בגאווה שלו. היה בטוח, קמו, קמו לכבודי, אמרו, מה? אמרו, קמו לכבודי, ואז מה אתה אומר לשבת? לא, שיעמדו, מה? כן, מה הנקודה? ולכן, אפשר לראות את זה בעמוד מ"ד, כן, שהחוזה מלובלין שנתו בשליש תחתון של הפסקה, לא נקרא את זה. לא נקרא את זה, אומר החוזה מלובלין זצוקל, אמר שכל מי שאינו מערה בתשובה קודם לימודו, עליו נאמר ולרשע אמר, ולרשע אמר אלוקים, עליך לספר חוקיי. ועוד מוסיף חס ושלום כוח לקליפות. אז נדבר בשיעור הבא, לשבועות. יש פה ספוילר. אבל מי אמר? אני לא עזוב אותי, אני לומד תורה כל היום. מה שאתה מדבר איתי עכשיו על הרגשות, על נפש המחשבת, המציירת, חוויות, עיבוד, הפנמה של החושים, מה אתה רוצה? אני לומד תורה כל היום. כן, אין לנו אלא תוירה, כל האומר תוירה, כן, אין לי אלא תוירה. מה אומרת הגמרא? מכירים? אפילו תורה אין לו. כן, מה לעשות? מה זה? ולכן, כל אחד יכול לעשות שהוא טוב. מה? אז מצד השני, זה קליפה אחת. אני, למה אתה רוצה? אני לומד תורה כל היום. מצד שני, מה? מי אני עם החיי? מה אני, הבורי פי הסצנה? מה אני בעל שם טוב? מה אני הרב הזה, הרב הזה, ראש הישיבה, הרב ש... אני כולה, מה אתה רוצה? אני פה בפרזנט סימפל, עובד עכשווי קטן, ועכשיו אתה מדבר איתי פה עכשיו, הנפש המחשבת, המציירת, אתה מדבר איתי על בני הנביאים? מה הנביאים? תן לי לקום לתפילה בבוקר להגיע להודו. אתה מדבר איתי על... אפשר הקורבנות, אתה מדבר איתי על בני הנביאים בכלל, על השגות ודבקות וחוויות, מה אתה רוצה ממני בכלל? כן, זו הקליפה השנייה, שמי יכול לחשוב שהוא כאילו בגלל שאני כזה קטן. ומפה אדמור, אל תרמד את עצמך. הרי כל אחד מאיתנו לפחות פעם בחיים שלו יצא לו לחוות חוויה רוחנית בקדושה. כן, לא מהפך הקדושה מטומאה חלילה. כל אחד מאיתנו יצא לו פעם חוויה. מאין זה בגיל 5, בגיל 13, בגיל 18, בגיל 19 או בגיל 20. אבל יצא לו לחוות חוויה, אם זה החוויה החד פעמית, אוקיי? אבל ממה היא נפשך? אם פעם אחת הוא יצא לחוות חוויה,
אז הוא אומר שנשאר, אמרנו שמכל דבר בנשמה, בנפש נרשם, נכון? יש רשימו. אז אם פעם אחת הוא התרגש ובכה בתפילה, פעם אחת, או פעם אחת, מתוך שמחה הוא עשה מעשה שלא יעשה, הוא מצא עצמו מוחא כפיים ברבים, אוקיי? שלא לדבר, צועק בהתלהבות, שלא לומר תנועות ידיים שיותר מאשר ככה וככה, אוקיי? נניח, בלי להזכיר פה תנועות מסוימות, אוקיי? אז זה קרה לו, אז זה קרה לו, סבבה. אז הוא אומר שהוא מסוגל, שאתה יכול, עכשיו למה הוא לא, אני לא חושב על הדיון, למה הוא לא חווה את זה ולא עושה שבוע, כי מה יגידו, מה, בסדר, סבבה. אבל זה מראה ש... שהוא יכול, שזה קיים בתוכו, ושבמידה מסוימת גם נפש מתגעגעת את זה, בטח אם היה לו חוויה חיובית. ולכן פתאום, אז האדם יכול לחשוב, יכול דווקא אחרי פתאום, אתה אומר טוב, אני רק לא מתואר אותו יותר, אז למה פתאום, אם הוא כל הזמן עומד תורה, פתאום הוא חש באיזשהו סתירות בין הרצונות שלו לבין לבין הרצונות של הגוף שלו. כן, אתה אומר, התורה היא חיינו, התפילה, אתה ממלא מעצמך, אז למה אתה לא קם בבוקר? אם התורה היא חיינו וכו' וכו', ואתה אומר, אני זך מתאהבות, אבל פתאום אתה מתאווה לאיזשהו עוד שוקולד או מרמלד, או אם זה בחורה, שוקולדה או מרמלדה, או כל דבר, כאילו, אני לא נגד זה בהכרח, כן? לא שוקולד ולא מרמלד, לא טעים, אבל כאילו, פתאום אדם יכול לראות ש... שיש קצת סתירות בין ההתעלות הרוחנית שלו לבין הרצונות הגשמיים שלו. נראה בהמשך שנהפוך, וככל שאדם מתעלה יותר, אז מה צריך? יש לו יותר תביעות גופניות, יותר כל גדול מחברו, יותר גדול ממנו, כן? המטרה היא לא שפעם בא חסיד, הרבי מקוץ, רבי תדע שהוא חסיד שהוא מסגף את עצמו. אומר לו, מה אתה עושה? אומר לו, אני מסגף את עצמי. אומר לו, למה? כי אני רוצה לשבור את היצר. הוא אומר לו, השתגעת שם מפרון, מה אתה רואה? ברשותך. כן, רוצה לשבור את היפרון, מה יהיה לך? שני הפרנות. אתה רוצה לשבור את היצר? מה צריך לעשות? כתוב במשנה באבות, איזה הוא? גיבור הכובש את יצרו. אז הבעל שם תורה שזה הסבר נפלא, המופיע בפרשת בראשית, מדומה נגועות קוף נון חט. תסתכלו שם, בעל שם טוב על התורה, קוף נון חט. עכשיו מסביר את המשנה באבות, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. הוא אומר, אם אדם שנקרא כמו שהחסיד הקוצקר השוטה, שמע מה לשבור את היצר, אז יהיה לו שני יצרים, מה יעשה? למה המטרה? למה אתה לא להרוג את היצר הרע? הרי פעם אחת ראינו בגמרא, נכון? גם ביומה, גם בסנהדרין, כמדומני. שביטלו יצר העריות, נכון? ביטלו יצר עבודתה, יצר עבודתה, מה קרה? לא מצאו? הביאו אותה בקוצחה, נכון? לא מצאו איזושהי ביצה של לאכול. כלומר, היצר הוא לא עוד דבר, מה צריך לעשות? לכבוש. מה זה לכבוש את היצר? הכיבוש משחית, מה זה כיבוש? מה? שום. אז יש פשט. פשט. פשט מתוק, פשט מלוח, האמת, למה? מה זה ירקות כבושים? אפון חמוץ. זיתים כבושים. אתה מגיע לחתונה שלך, בא ושלך, אתה במסעדה שיפודיה, סלטים יש את הכבושים. מה זה כבושים? יש לך גזר כבוש, מלפפון כבוש, זית כבוש, כרובית, נכון? חמוד מאוד. מה היתרונות של הכבושים על הירקות הטבעיים? שני מעלות, נכון? או שתי מעלות, מה אחד? קודם כל, יותר טעים. פפון, מלפפון, פפון חמוץ, יש חמוץ. יש במלח, יש בחומץ, יש לך זית, יש לך זה, יש לך ברנע, מנזלינו, בכבישה כזאת, כבישה כזאת, כן? יותר טעים דבר, דבר שני, מה? מלפפון, כמה החזיק בחנות? שבוע, עוד במקרר, עוד שבוע, כן? והכרוב הכבוש, כמה יחזיק? מלפפון חמוץ, מה זה קרה שנה? שנתיים, שלוש, כן? בדרך כלל, שלוש שנים, משהו כזה, אני לא עבדתי בחמוצי אף פעם, אז אני לא יודע. אבל... אז למעלה של הכבישה יש יותר פעמיים, גם יותר טעים באיכות וגם מחזיק לאורך זמן, בכמות. ולכן איזה הוא גיבור הכובש, דייקה, כך מתאים הרבה המטריק, ושם הבעל שם טוב, דווקא משום המלפון כבוש, כרוב כבוש. אז זה לא מצחיק, זה האמת. גם יותר טעים. ואז היצר הרע, כן? אנחנו ראינו את זה פרשת קיצוצים, אתם זוכרים? כן, שלא מתאו בי אתה בקותך, אומר לי בי אתה בקותך, אומר החוזה מלובלין, בי אתה משום בעיה, כן? בעיה זה גם כמו של תפילה. תתקבץ לאותון הוא ואותון, תפילה. מי שאין לו יצר הרע, אז מה מתפלל? מי שאין לו יצר הרעיות, איך הביא ידים לעולם? מה זה יצר הרעיות? כמו של חיות, של להביא חיים לעולם. כן הם מוצאים, אין קישוי, אלא לדעת מתקבע בבמות. ולכן המקום, מי שאין לו, אין לו המקום של היצר, לכן את היצר לא צריך לשבור. כי אז מה? זה כמו שאדם יהיה מסורס. אין לו אשרה, אין לו חיות.
כתוב, כן? על אשת יפת תואר, מה אומר רש"י? נכון? כנגד יצר הרע דיברה התורה, נכון? כלומר, מי ראוי ללמוד תורה? מי שיש לו יצר הרע. ואז כנגד זה, לקחת את כל היצר של התורה, כן? אומר רש"י לקיש, רבי יוחנן, אתה חתיך, כן? כן, שוב, הפיכה לנשים. מה אומר לו? איך לא ראית? עכשיו, בר לנו שאם רש"י לקיש לראש השודדים, אבי מה הנה שלו? גם לא רש"י לקיש בסוף. ומתוך כך, שיהיה, כן, דווקא מתוך הכוח שהיה לו, הכוח הגבורה הרוחנית, הגשמית, שיכל לקפוץ את הירדן ככה בבת אחת וכולי, אז להשקיע את אותו כוח, אז לא דיבר תורה אלא כנגד יצר הרע. מי שיש לו יצר הרע, אז מושכו לבית המדרש. לא כלהרחיק אותו מזה, מה יכולתו בית המדרש? כי הוא הראוי לבית המדרש. נכון? ולכן, מי שחש געגוע, יש לו חוסר שלמות, יש לו חסרונות שנובעים מהמשיכה של יצר וכו', אז מה? איתו אפשר לעבוד, איתו אפשר ליצור, כן? כי יצר זה מלשון יצירה, יצר זה כוח חיים. שאין אתה מטייל אותו, אין אתה מפנה אותו. ומי שמה שנקרא מדכא את היצר הרע, אז בעצם הוא מדכא הרבה מהכוח שלו. אבל יש בתניא צדיקים ברורים, תשמע... אז יאיר מקשה פה קושייה מהתניא. אז לכאורה אפשר לפתור את הקושייה שלך. עכשיו אני פייס אצלה, לא יודעים תניא. ויש הרבה מחלוקות בין חסידויות פולין לחסידות חב"ד. הרבה מחלוקות, בפרק כ"ח, הרבה משפטניה, מחשבות זרות, כן מעלים, לא מעלים, הרבה התמודדויות עם זה עניין של זה. אבל מה אומר בעל התניא? מה אומר בעל התניא? מי זה הצדיק? מי זה הצדיק? איך קוראים לו? הצדיק זה מי שעבד, עבד, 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 ובסוף יש לו מציאות של בליבי חלל וקרבי, נכון? רק מהצד הימני של הלב שם, שם וכולי. אין לו יצר הרע. למה אין לו יצר הרע? לא בגללו. הוא עשה את המקסימום, פגש בחור, וזאת מתנה נתן לכהונתכם, זה אומר התניא. אתה לא יכול להיות צדיק, זה לא תלוי בך, אתה תעשה את ההשתדלות, תהיה בינוני. וכולי, והלוואי, כמו שאומר הרמח"ל, במסילת ישרים פרק ו', הקדושה, תחילתה השתדלות וסופה מתנה. וזה המודל, תחילתה השתדלות וסופה מתנה. גם זוגיות, תחילתה השתדלות, סופה מתנה, אני אצליח, זה מה שנצליח. בוא נשתדל לפחות. ולכן הקושייה על הצדיק של התניא היא לא קושייה באמת. אני יכול להגיד לך, אדמו"ר פסח לא דיבר על צדיקים. לא, אבל אני חושב שכן. כי אני עובד עבודה של בינוני, כלומר שקדושת המאבק, שתמיד יהיה לי יצרה, תמיד יהיה לי קשיים. אני לא, אני אף פעם אגיד להם מרוחה ונחלה. כן, אלא כן, אדם שמתפלל כל היום, מה שאומר, כן, ואדם מתפלל כל היום כולו, שהוא כל היום מבחינת המקום של הבינוני, שבזמן התפילה הוא כצדיק לגמרי וכולי, כי... בסדר. אבל המקום של הצדיק זה לא קושייה, כי זה לא מקום, אנחנו לא מדברים פה בצדיקים. כי זה משהו הקדוש ברוך הוא מלמעלה, תפס לו בפיות, אמר, אתה תהיה צדיק. הרגו בתענית. בסדר, דוד המלך, רגל רביעי במרכבה. אבל אנחנו לא במקום הזה. ולכן, מי שבטוח, מה אתה רוצה? אני בן תורה, אני כבר חסיד, אני כבר בשוק, אני לומד דברי תורה, אני כבר יודע כבר ללמוד פרק בליקוטי מוהר"ן, ותניא קדישא, ואפילו קומרנא, קבלה, דברים כאלה וכולי. לא, לא חביבי. מי שחושב ככה, אי אפשר לעבוד איתו. בואו נראה, תסתכלו בעמוד נ"ב. נ"ב. סוף הפסקה הראשונה. כן, בשורה אחת מלמטה, השורה אחת לפני הסוף. זאת אומרת שלא די לימוד התורה בלבד, רק צריכים להיות גם להיות חסיד. וזה יקרה. יכול להיות שאדם באמת תורה כל היום כולו, אבל אם הוא בגדר חסיד, הרב ראה מזכיר הרבה מה שהוא שמע מהרב סבתו, שליט על מעל אדומים, ושמע מהפחד יצחוק. מי זה הפחד יצחוק? שמעתם עליו? רבי יצחק הוטנר, כתב ספר שנקרא הפחד יצחק, ובספר המקצועי נקרא הפחד יצחוק. הוא היה תלמיד מובהק של... של מי? של הרב קוק. ואחרי זה הוא היה עבר לגדל בליטא, אצל הרב קוק בירושלים, ממרכז הרב, הלך לארצות הברית, יש שם ישיבה גדולה מאוד. חשובה מאוד, והוא אומר שם משל מאוד יפה, הוא גם היה בקשר גם בעלי בתים, גם עם הציבור הכללי בניו יורק, גם בירושלים, גם בניו יורק. יש שם סיפור מאוד יפה, הוא אומר משל פועל ובעל המפעל, דיברנו על זה, נכון? נזכיר את זה בקצרה. מה זה פועל? פועל מגיע ב-8 עד 8, 12 שעות ביום במפעל, מעביר כרטיס, בפס ייצור, טוחן, חצי שעה אחר הצהריים, ועובד, טוחן, מגיע הביתה,
שם ספורט 5, רגליים על הספה, המפעל, הלאה, שיישרף, מה אכפת לי? כן, מה אכפת לי? הלוואי. עוד השנה. למעשה עוד בעל המפעל, בעל המפעל מגיע, אולי חצי שעה ביום, חצי שעה בשבע לחתום על צ'קים, קצת עם ספקים, לקוחות, רוב היום בבית בכלל. אבל, אז מי יותר קשור למפעל? הפועל או בעל המפעל? מי יותר קשור? בעל המפעל. כי הוא, גם שהוא לא נמצא במחשב, גם שהוא לא נמצא במפעל, גם בשבתות חגים המחשב כל הזמן. 24/7, איך אני משפר את המייל, את הפס ייצור, איך אני מביא את ספקים, מביא את לקוחות, הוא כל הזמן ראשו ורובו שקוע. הוא אומר, מה, אני משעש השאר סבתו. יש אדם, הוא אדרך, הוא 8-8, הוא בישיבה 8-6, את מדרש. אבל ברגע שהוא מגיע הביתה, איפה הוא ואיפה התורה הקדושה? איפה, מה נסגר אותו בכלל? ומה זה שחדם בא לבת, נהג אוטובוס, קם ב-5, מתפעל שחרי, תרס לקו, תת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 
הצהריים משניות, כן? סתם מקרא ואחד תרגום. אז מי יותר קשור לתורה? מי יותר קשור לנותן התורה? זה שלומד 10 שעות ביום, או זה שלומד 10 דקות ביום, אבל כל 10 דקות הוא מקמץ מחייו ומשקיע בהם. כתוב במביא הפה ליועץ, בערך מועד, תקראו בספר בפה ליועץ, על הפסוק בתהילים, כיקח מועד, אני מישרים אשפוט. כן, זה מופיע בתהילים, כמדומני בפרק ע"ה. אומר דוד המלך, כן, למצח את השחית מזמור לאסף שיר, הודינו לך אלוהים, הודינו לך לסיפור נבותיך, כי ייקח מועד, אני מישרים אשפוט. מה זה כי ייקח מועד, אני מישרים אשפוט? מה יש במועד? כבר עכשיו לקראת חג השבועות. מה זה כי ייקח מועד? אומר הפה ליועץ, אתם שמעתי מהרבי רבי בשם הרב צבן, רבה של נתיבות, וחתיק לברכה, שאומר זה מאוד יפה. אדם כל היום עובד. לא יכול ללמוד. ריחיים בצווארו יעסוק בתורה? עסוק! אז מה יעשה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא בוחן אותך באמצע השבוע. אני בוחן אותך מתי? שבתות. חגים, אז אתה לא עובד, אז נראה מה אתה עושה בשבת. האם בשבת אתה ישן שלב שטונדה של 4.5 שעות? ועוד מוסיף עוד כמניין, הגרח נאה, שלפי כל השיטות, כן? ואז קורא עיתונים, כן? שיחת השבוע, ועשת עולם קטן, ובשבת ושבתו, ומקור ראשון, ודיוקן, וכולי, שתיים מקרא ואחד תרגום לכל עיתוני השבת, או שאתה ישן חצי שעה ורץ לדף יומי, ורץ לשיעור פרשת שבוע של הרב של הקהילה, ולומד שתיים אבות ובנים, וטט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 ט
למה. אוקיי? אומר הקדוש ברוך הוא דוד המלך, כי אקח מועד, אני מישרים משפוט. בוא נראה איך אתה מתנהג במועד. שבועות? ספירת העומר, עבדת קשה. שבועות, מה אתה עושה בלילה? משחק קרי קופה כל הלילה, וקדמה בחוץ כל הילדים, או שאתה, שנקרא, יוצא לי משחקים בקוף, לא יודע למה. כן? או שאתה כמה שנקרא, לומד את הזוהר הקדוש. כן? עושה את התיקון, כמו שצריך, לומד, נשמר כל הלילה. כי אקח מועד, אני משם משפוט, אתה לא חייב ללמוד. חופש, אין לך עבודה, לך תשם. לא, מנדד שינה מעיניי. עושה עבודה, לומד. וזה המבחן. כי זה מראה איפה אתה נמצא באמת. ולכן, יכול להיות שאתה מעוסק בתורה כל הזמן, אבל לא הגיע לכאן חסידות, לכאן חסיד. כי החסידות, כמו שאומרים פה, ראינו את זה גם בחובת התלמידים, ובעיקר בפרקים האחרונים, החסידות כל עניינה שהיא תלויה בה בלב, לא בשכל. יאיר, תקשה לי מהספר התניא, המוח שליט על הלב, נכון? לא. היה בליקוטי תורה, האדמו"ר הזקן כותב שגם באיגרת הקודש, שתכלית של הלב שליט על המוח. כלומר, המוח שליט על הלב זה השלב הראשוני, כדי שאז הלב יהיה זך ונקי, ואז נזכה להתגלות הלב. כי אם המוח לא שליט על הלב, ותלך עם הלב, מה הלב רוצה? שטויות. תאוות, שטויות. לכן צריך בשלב הראשוני שהמוח השליט על הלב, שהלב יהיה נקי וזך, ואז שחרר, תן הלב, נתקוט למדרגה שבין הנביאים. זו המטרה. עכשיו, אנחנו אומרים שהחסידות היא תלויה בלב, ומה זה העבודה שבלב? עבודה שבלב, זה התפילה, נכון? ולכן, אחד מהדברים היסודיים בחסידות, שגם מדגישים לבני הנביאים, וגם לעבודה של ההתרגשות, בסך מדגים הרבה מעניין של הרגשות, אנחנו חווים אותם בתפילה, נכון? דיברנו מגיעה של מגיעים נוראים, או ניגון שמח, ודברים כאלה. תראו בעמוד נ"ב, פסקה האחרונה.
איך האידיאל זה שאני לא רק עובד את השם בלב, ולא רק בשכל, אני מאחד את המקום, את המקום של הלב והשכל. גדול מאוד, נ"ב, פסקה אחרונה. גדול מאוד הוא לימוד התורה בתמידיות. וגדולה היא עבודה לשם, עבודה בכלל, עבודה שבלב זו תפילה בפרט. חכמינו זל אמרו, גדולה תפילה יותר ממעשים טובים, יותר מן הקורבנות. וקדושנו, הבעל שם טוב, זכר צדיק לצדך לכל העולם הבא, שיש לו גדולה ביום ראשון, בשבועות, אמר שעל ידי התפילה זכה לגדלות קדושתו. ולא זו אף זו שגם התורה מצוות שכן לתפילה, כמו שתפילה צריכה לתורה. והם יסידו הרב הקדוש את הסוכר. מי זה הרב הקדוש? שאומר, לא, תמיד שאדמו"ר אומר הרב הקדוש, כוונתו לאדמו"ר הזקן. תדעו לכם, סידור הרב, בתניה של הרב, כן? שמביא שם שעל ידי התפילה אור התורה נמשך לנו, והמצוות מעשיות שאנו מקיימים עולות על ידה למעלה, והייחוד מתייחד בשלמות, גדולות הן ולא בקל אפשר להגיע אליהן. כלומר, גם מי שמחזיק את עצמו כחסיד, היא מתבונן בכל התפילות שלו, אוקיי? ואפילו התפילות המרגשות שהיה לו, הוא יבין בסוף שבעומק עוד לא טעמתי מטעם העבודה. טעם העבודה מצאת שגם התפילה כמו שצריך וגם הלימוד בעקבות התורה, לא סתם הגמרא אומרת שלעולם אדם צריך ללכת מבית הכנסת לבית המדרש. אומר רבנו שמה שיפעל לעשות מהתורות תפילות ומהתפילות תורות. כלומר שמהתורות שאני מלמד, שהמקוטי מורן יהיה תפילות, להפוך אותם כאילו למייסה, להפוך אותם לתפילה, לתרגם אותם. אבל גם מהתפילות, שלא רק מה שנקרא רוחני, גם תורות. מה זה תורה? הוראה למייסה. דיבורים באוויר. אלא מה אני רואה את זה מתחת לעשרה טפחים, איך אני מופיע את המקום הזה. ולכן המקום של התפילה זה מקום של איחוד, של אידיאל, שמייחד את הלב והשכל, את התורה עם, עם התפילה. תפילה שלפני, תפילה של שחרית בבוקר, שלפניה למדתי כמה דקות חסידות, או דברים אחרים שמחיים אותי, זה תפילה אחרת לגמרי. חוות מקפידים על זה, יש כאן מקפידים על דף מר, וחוות דווקא חסידות. זאת אומרת, זוהר, פנימיות לפני התפילה. אני לא יודע אם עדיין יש, הייתי בישיבה מדי פעם, היה כאילו חבורות לפני התפילה. אני יודע אם עושים את זה? מה? של הרבה. כן, מתחילים נפגשים בשש, עד שש וחצי, או משהו כזה, עד עשרה לשבע, כי אז התפילה היא אחרת. להכין את עצמו, אבל אתה מכין עם המוח, עם לימוד בשביל הלב. ואז ממש שטענת, המוח הכין את הלב, ואז הלב ישפיע על המוח בסדר בוקר, נכון? ועם זאת, צריך לדעת שאדם בוחן את עצמו, יש בעייתיות שהיא מובנית שאדם בוחן את עצמו. למה? כי אדם הוא, לשון חז"ל, אדם קרוב אצל עצמו. מה זה ממש קרוב אצל עצמו? הוא פסול לעדות במידה מסוימת, נכון? לכן, אומר רבנו, השם יקום דמו, שגם אם ניתן לאברך, כן, יש משהו למדן ולומד תורה, מה שנקרא, ניתן לו כלים כיצד לבחון את עצמו, מה חושב שאם חיישין, אני שמה הוא יסלף את האמת, אפילו לא בכוונה. כי אדם קרוב אצל עצמו, סיפור על השח. מי זה השח? רבי שבתאי הכהן, נכון? יש לו אחד מנושאי הכלים החשובים על השולחן ערוך, נכון, מיורי דעה וכולי, לומדים אותו הרבה. אומר השח שהיה לו דין תורה, רבי שבתאי הכהן היה דיין בווילנה. ומה קרה? היה לו דין תורה, אחד מבעלי הבתים בווילנה. התווכחו, הוא בא לדין תורה. אמר אותו בעל בית פשוט, אני לא מוכן לדון איתך בדין תורה בווילנה, למה? אתה הרב של כולם פה, מי ידון נגדך? כן? אלמוני, פלוני, כך דן לדין תורה את הרב עובדיה. כל הדיינים בבית הדין זה לדין של הרב עובדיה. כאילו מה, זה גדול הדור וזה, כן? וזה בא לבת. אמר בוא נלך ליחד, הלכו למדינה אחרת, שם דין תורה. טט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 
מזכה את הבעל הבית ומחייב את השח. אומר השח, איך יכול להיות שאתה אומר שאני טועה? אומר לו הדיין, האמת היא, שעד לפני כמה שעות חשבתי שאתה זכאי. אבל לפני חצות להגיע שלח מיוחד ושלח לי ספר שנקרא שפתי כהן השולחן ערוך. שחובר רבי שבתאי הכהן מווינה. כנראה למדן עצום, גאון אמיתי, עברתי את זה כל הלילה, ושם בסעיף הזה אני כותב, טה-טה-טה-טה-טה, בסעיף קטן שולחן ערוך, ועל בסיס הסעיף הזה חייבתי אותך. השח התחיל לבכות. הוא לא למה, אומר, שמה, תראו מה זה נגיעה עצמית. אני השח, אני בעצמי כתבתי את זה ולא זכרתי בגלל הנגיעה העצמית שלי. ובזכות זה מה שנקרא, הוא חייב אותו, וזיקת הזכאי, חייב את הזכאי, חייב את החייב. וזה נקודה שאדם, גם אברך מה, אתה לומד תורה כל היום, בוא נראה שאתה יוצא לשוק. אם אתה לומד תורה באגרסיביות, או מה שנקרא, אתה מתחיל דברי תורה, ואז נפגע לקוסמת על האוטובוסים, מתחיל ככה, טטטה, ואז... מה שנקרא, אתה דבוק בתורה באמת או מתוך הרגל בדבר הזה? ואדם, מה שנקרא, הוא לא נאמן אצל עצמו.
ולכן, האדמו"ר, אבל בכל זאת נותן כמה דברים שאפשר לבחון את עצמנו בתפילה, דווקא בתפילה, אם הגענו להתפלל כמו שצריך מבחינה של הלב. וזו פה דוגמה. האם התפללנו בצורה של חיות תנועתית בלתי נשלטת? אדם שחווה איזשהו אקסטזה, כלומר חווה התרגשות, זה בא לזה ביטוי איך? בתנועתיות. אדם בהתוועדות ככה יושב. לא, אדם, ורוקד, ומתלהב, וגם התפילה שלו. כן, מדוע לשם, קראו בשמו, מדוע באמת, מה אתה קריין ביום השואה? קראו בשמו, הודיעו בעמי, מליל אותיו, נכון? בחיות, ביידיש קוראים לזה לייבדיק. חיות, שמחה, לא עם... מדוע לשם, קראו בשמו, כן, תם הטקס. כן, באמת מישהו מת פה, זה היה פה תפילה של מת, לכן, לא מצל החסידים, מה אצל הזה של הליטאים, התפילה בקריאות ולא עוד, אז אחת ירבה הם שותים? שותים כוס תה חם, נכון? ולודים משניות, למה משניות? לנו נשמת. למה כוס תה? הכוס תה הוא חם, נכנס לגוף שלהם, עדיין למניעה להם קר, הוא מתקרר. חסידים מתפללים בחיות. כזה, מה רוצים בסוף? רוצים להתקרר קצת. אני לוקחים משקה קר, וודקה. נחפים, אני אחם. כן? אז זה לא... וכאילו, זה בדיוק המקום של הפוך. באמת, דבר ראשון, תראה שאתה מתפלל, אתה מתפלל כמו קרח, בצורה קפואה או בחיות. אתה זז, אתה מדבר, אתה... בית מדרש נהדר. לעשות פה, ללכת מקדימה, יש מרחב, אתה לא עובד שושתי בלך תפוף. ללך קדימה, אחורה, תקיף את הדברים, כאילו בחיות, ואתה מתלהב, רוקד, יש מקום. זה דבר אחד. דבר שני, הוא אומר, האם שאדם זוכה להתלהבות, אז התלהבות כאילו רגעית, או שהוא מגיע למצב ש... הוא עולה לגדותיו. משתפך, זה כבר לא בשלט, זה כבר יוצא ויוצא ויוצא, והוא בכלל לא האמין כמה הרגשות של אהבה ואירה יש לו, שנקרא זה התלהבות שעולה לגדותיה. ונכון שאם אדם יבחון את עצמו, איך הוא מתפלל, בהתלהבות, או בהתרגשות, או דברים כאלו, או בתנועתיות, שהתנועה יש בתנועה כל הזמן, אבל צריך להיזהר שחס ושלום לא נגיע בעקבות הבחינה עצמית, ומגיע להידרדרות, שנגיע לעצבות. וואי, אני לא בסדר. תראו מה כותב בעמוד, בדלג לעמוד סמך. שורה ראשונה. כי הנה ישנם גדולי ישראל, אם באמת צדיקים הם, כל מחשבותיהם תמיד בתורה. בסדר, אבל זה הצדיקים. אבל רק גדולי ישראל בצדיקה, ולא כן אתה בחור ואברך. כן, וזה כבר יסוד. אחת דיברתי לך, אל תרמה את עצמך ולא תתבייש. אל תהיה שקרן, מילא אדם משקר אחרים. כשאדם משקר לעצמו, שקרה סלקול וינס, כאילו יש לו שכנוע עצמי כבר, שהוא אברך, שהוא בן תורה, הוא בונה עצמו איזשהו דימוי, שאני ככה וככה וככה, זה בעיה. כי אין רואה אותך, אתה זולתי השם. ישנם זמנים הרי שאתה רוצה להכריח את עצמך לחשוב בתורה, גם בשוק וגם סיוע אותך בראשונה במתחה, אתה מתחיל מחשבה בדברי תורה. אבל כשלג לפני השמש מהרה, תימס מחשבתך הזו של תורה, ובמקומה המון מחשבות אדיוטות ולפעמים גם בזויות, וגם בזוויות מתפרצות אל מחשבתך. זו קשורה בזו, בזו בזו, אחת אוכלת חברתה ואחת אוכלת חברתה, עד שיש לפעמים שבשטיפתן ובחזותן דומות הן להמון פרעים מתעוללים בפרדותם, והכל איפה מתרחש? הכל בראש, הכל במוח שלך. ולכן העיקר הוא לא לעמוד את עצמך, לא לעמוד את עצמנו. ובעוד ב' הוא מתחיל להגיע למקום שעבודת המחשבה היא עבודה קשה, היא עבודה אינטימית. כי זה עבודה, אולי אחד הכי אינטימית לנו, זה יותר מהרגשות, זה המחשבות, כי הרגשות אמרנו, הם פועל יוצא של, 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 של המחשבות. ולכן צריך לזה הרחבה, הדרכה נרחבת. תראו בעמוד סמך ג' עכשיו מובן משפט מדהים של אדמור הזקן, שמסביר לנו מהי הגדרה של עבודה. תראו באמצע הפסקה. ובאגרות קודש מהרב הקדוש זצ"ל י"ב, כן, ניגע לגשת אדמור הזקן, בספר התניא, איתה, שבכלל לשון עבודה אינו נופל אלא על דבר שהאדם עושה ביגיעה עצומה נגד טבע נפשו, שמבטל טבעו ורצונו מפני רצון אלון ברוך הוא, כגון ליגע עצמו בתורה בתפילה עד מיצוי הנפש, וכו' וכו'. אף הצדיקים הקדושים בעצמם אל גדלות קדושתם לא בנקל, רק בעבודה קשה הגיעו. ולא רק אל מרות רוממותם, רק אל כל טהרה וקדושה, כל אחד לפי מצבו בלא עבודה, אי אפשר לו שיגיע, כן? הזכרת את ספר התניא, אנחנו בספר התניא פרק ט"ו. מכיר את הפרק, מה כתוב שם? אומר שם, מביא דברי הנביא, כן? שבתם וריתם בין עובד אלוקים, לאשר לו עבדו. אומר אדמו"ר הזקן, יש שני סוגים של עובדי השם, יש עובד אלוקים ויש מי? שהוא לא עובד אלוקים. תגידו לי אתם, מי זה מי?
מי זה הצדיק, מי זה הבינוני? מי זה הצדיק? עובד אלוקים. ומי זה הבינוני? לא עובד. אומר, אדמור הזקן, נהפוך הוא. לא. הצדיק הוא איש של כל עובד אלוקים. למה הוא לא עובד? איזה עבודה יש? אני לא יצא רע. ליבו חלה בקרבו. מי זה עובד אלוקים? זה הבינוני. כי מה הבינוני עושה? הוא באמת צריך לעבוד. כי קשה לו. הוא לא רוצה לקום בבוקר, הוא מקים את עצמו. הוא יש לו תאווה, גאווה, הוא מתגבר עליהם, דוחה אותם, מתמודד. תיקח מועדנים ישרים משפוט. הצדיק, הוא לא עובד אלוקים. מה איזה קושי יש לו? מה שנקרא, הכל מסודר, אין לו יצא הרע. אבל דווקא, דווקא הבינוני, הוא עובד אלוקים. דווקא הוא. ולכן אומר אדמור הזקן, ההגדרה של העבודה אינו נופל אלא על דבר שהאדם עושה ביגיעה עצומה נגד טבע נפשו, שמבטל טבעו ורצונו מפני רצון העליון ברוך הוא. כן, תזכרו בשיעור בל"ג בעומר. דיברנו שם איך אדם יודע מה התיקון שלו. נכון, הוא אומר רבי צדוק הכהן מלובלין בצדקת הצדיקות ממתת, מה מזכיר שם, זוכרים? מה שהכי קשה לי, סימן ששם האוצר טמון. דווקא מקום שקשה לי, ועכשיו אם זה באתי לתקן, שמה אמינה ש... משמיים ניתן לי הכוח לסייע ולברר את זה. אחרת לא עומדים אותי בניסיון הזה. וגם אם הצלחנו לעבוד בצורה זו, זה נכון לפעם אחת. אוקיי, אז הם התחלנו להתגבר על התחבולה של השינה, קמנו בבוקר, התגברנו, סבבה. האם זה אומר שנצליח כל החיים? לא. היצר הרע יש לו הפקת לקחים משוכללת. בכל פעם צריך לעצור ולבחון מה עשיתי ולבחור בצורה טובה יותר וגבוהה יותר. מה עשה פה פסקה, פסקו בפסקה סמכי. עמוד סמכי, סליחה. יש לי פסקה שמסכמת את הכל. אבל אם לב שומע לך, הקשב ושמע. עמוד סמכי למטה. אבל אם לב שומע לך, הקשב ושמע. לו לא ידעתי את כישרונות הבחור בבך בן תורה וחסיד, אשר לבבו משתוקק אל השם, וצעקת נפשה ממעמקים קרבני אליך השם, אינה פוסקת, כי אז לא הרביתי לדבר אליך, ולא דרשתי ממך כל דבר. כן, זה מעלה שאלה שם, מה אתה רוצה ממני? זה לא מטורה, תעזוב אותי. ומדרש רבה בשנה זו, איתה אין מחזקין את המוחזקין, והם מזרזין אלא המזורזין, עד כאן לשון העם הקדוש. ובאמת אתה מן המוחזקין ואתה מן המזורזין, אבל ישנו איש, לא אש, ישנו איש שיש לו אש, ואינו יודע איך לשמש בה. כן, יש לו אש, אבל לא יודע שפר לכם את האוכל. כמה זה עצוב, ואוכל את מאכליו עם מבושלים וקרים, כן, בחדרו קר עד שתמצטנן עד אף בחושך עם השש. אדם יש לו אש בחדר, הוא לא הולך להשתמש בה. אז הוא גם אוכל קר וגם הולך בחושך. לא חרם. ועוד לפעמים יירה באישו להעביר את העבירה, כן, מקצו באש, יעשה שריפה. וישנו איש שיודע איך לשמש באישו, באש שלו, מבשל הוא בא מאכליו, מחמם את חדרו, אף מהירו. כך אתה עזריך הכל בך, אש ואור של קדושה, תורה, רצון, התרגשות וכו', הכל בקרבך. אבל צריך אתה לדעת איך להשתמש בך וטוב לך. אורך אשר על ראשך איננו מניח אותי לשקוט. בפסגת רומך שאתה מוכשר לעלות אני מסתכל ואיתה לעתני, ונדבר אליך יציקתני, קום ועלה כי אדוני עמך גיבור החיים. אז עד כאן היינו בפרק ה'. ועכשיו נתחיל את פרק ו' ונחזור לענייני פרק ד', שם עסקנו איך אמצעים, איך להיות איש מתרגש. בוא נראה, נתחיל פה בעמוד סמך ו' סמך ז', פה שתי פסקאות ראשונות ממש מסכמות את כל העבודה. הנה בשיח אשר בינינו עסקנו בדברנו לאל, ואתה אף אם תזכור אותם מכל מקום מוטב שתחזור על הפרקים הראשונים עד פרק ה' וכולי. הקיצור משם הוא שהרגשות ופרקוסי נפשך תמיד אינם פוסקים. בין להבין נפשך המתלהבת בתורה, מצווה וקדושה, בין פרקוסיה ממחוביה בשעה שאתה נושך ומכה אותה במחירותיך. זאת אומרת, לא שאתה מחריב לנשמה, אתה נותן לנשיכות. כשאדם מבטל תורה, מבטל שטויות, נמרח מול נתן עוד שעות ודברים כאלה שלא בקדושה, אז הוא הורס את הנשמה שלו. במחשבה, דיבור ומעשה, תמיד הם נמצאים בך. אך אתה או שאינך מרגיש אותם לגמרי, או שמרגיש אותה איזו הרגשה, אבל לא תדע מהי ההרגשה אשר בך. אם הוא פרקוס לצאת לבתי כנסיות ובתי מדרשות, או פרקוס לצאת למאכל ומשתי היתרים ולשאר שטותי העולם. כן, כמו שרבקה הייתה עוברת ליד בית מדרש, ויעקב רוצה לצאת, באה בית עבודה זרה, ועשה רוצה לצאת, אבל היא לא ידעה שמדובר ב... כן, קטע בדיחה. כן, שבא אליה חכם, אומר, אל תהיה, יש לך שניים. ברוך השם, מה היא פחדה? יש לה מזרוחניק. עובר ליד הבקום, רוצה לצאת. ליד פוני ואת רוצה לצאת. תחליט, מה, גם וגם? איך אמרנו הרב נריה? גם וגם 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 וגם, מה זה בסוף? חרבונת, זה חורבן.
נכון? זה לא פשוט הדבר הזה. אבל לא תדע מהי ההרגשה שישר בך, אם הוא פרקוס לצאת לבתי הכנסת ובתי מדרשות, או פרקוס לצאת לאורך המחר ושתי היתרים, ולשאר שלוטי העולם, ואחרים אתה נפתח באותם אתה ממלא. ויעצנו אותך, ויעצנו מה הייתה העצה שלנו, שתיתן מצע של מחשבה חזקה דמות להרגשותיך. עליהם נתותן נפשך יתרו ויתלבשו ועל ידי נתקיימו. אבל לא תתחיל לאחוז בהרגשות הקטנות שאתה מרגיש אותן לגמרי או רק מעט, כן, אלא רק בהגדלות, באירועים החריגים, ימים טובים, שבתות וכו', מהן תתחיל. ואז גם הקטנות תשתלשלו מנפשך למוחך ולבך, תתרקמנה ותראה גם אותן בך. משיך רבנו השם קדומה ואומר, עד כמה שנעברת ונמנה את נחיצות התחזקות המחשבה בדמיון של קדושה להתרגשות בפרט ולעבודה בכלל, לא נצא את ידי חובתנו. הגזות נוכל לומר בקצרה, שאי, שימו משפט חשוב, שאי אפשר עלה לעבודה, עבודת השם, ובפרט על פי דרכי החסידות בלעדה. קשה לו להאיש למשול על עצמו בלא מחשבה חזקת והתרגשות קודש. דיברנו על הלב כל הזמן, נכון, אבל הפועל הזה של הלב זה מחשבה חזקה. ובלי מחשבה, בסיטה למחשבות, אדם לא יכול להגיע למקום של להתגדל ולהתקדש בעבודת השם, כמו שאתה פסגה. תנב על עמוד סמכת, יש פה כמה רצף פסקות שמות חשובות לכם נקרא אותם. לכאורה, יומרה אומר, הלא עבודה כזו למעלה הרבה מאיתנו, ורק בשביל הצדיקים הגדולים, אשר מלפנים מי שיש להם על עבודת הלב, ומראש אמרנו שרק בגבי הקדושים מוצאים ללכת ורק באבק הלב יתדלק ויבלוע, ואותם גדול קדושותם אינם לא רעתם. אבל שימו למשפט חשוב, על כלל זה בכל עיני עבודה בידך יהיה. שתראה בספר מספרי קודש, הקודש, ותשמע עם איזה עיני עבודה, קראנו את זה באלול. ותאמר לעצמך, זהו רב ממני. אם תרחק ממך את עיני העבודה בשביל זה שהוא גדול ממך, אז תדע שמעשה את הרע ומסיע אותך ותכחך ושלום. כן, אתה בא לסיום שעה שלך ושאתה אומר, טוב, מה, הוא, אני לא... זה היה צרה. אם הוא יכול לעשות דפים מכל יום, גם אתה יכול. ואם כל תאמר, זהו רב ממני, לכן עליי לחפש איזה כנף וקצם אותו עניין העבודה. כדי שאוכל לאחוז בו ולעבוד אותה, ולפי מצבי יכול כוחי בקטנות. והשם יעזרני שגם אלה ממצבי זה יותר למעלה, אז מעשה יצא עצוב בטח עבוד השם. טוב, לסיים את השעת אני לא יכול, אני יכול כל יום עושה דף, כל יום שורה. לימוד אם אני לא יכול, אז 5 דקות לפני ערבית, כל יום משנה. לאט לאט, אבל אחרי כמה שנים, כל המשנה בראש שלך. לאט לאט, כן, פעם באה איזשהו יהודי לישראל סלנטר, אמר לו, רבנו, יש לי בעיה קשה, יש לי רק 30 ביום ללמוד תורה, אני עובד. מה ללמוד? ללמוד אגדה, הלכה, קבלה, חסידות, דרש, מה זאת אומרת? 30 ביום, תלמד מוסר. אומר לו, מוסר? מילה גמורה, הלוכה, מוסר? אומר לו, לא הבנת, מה בסך אתה עושה יותר. אם תלמד מוסר, תגלה שיש לך פתאום יותר מ30 ביום פנויה. אוקיי? זו נקודה מאוד מאוד משמעותית בעניין הזה. ואם כל תאמר, זה הרב ממני, לכן אני אחפש את זה כנף וקצר מאותו עניין לעבודה, כדי שאוכל לאחוז ולעבוד אותו לפי מצבי בכל כוחי, גנות והשם יעזרני שגם אלה ממצבי זה יותר למעלה, אז מעשה יצרתו בדרך עבודת השם. כי האם יאמר מישהו תקיעת שופר עניין גדול הוא, וסודות גדולים הרבה גבוהים יצבים השגתי, בוחד וחס שלום בלשמע תקיעת שופר, כן, יעלה הדעת, מה, שופר זה הרב ראם, כוונות של הקבלה, אני לא מבין, אז אני לא אתקע בשופר. מה זה השטויות האלה? זה גם חייב בשופר. אני לא לומד כמו הרב עובדיה התורה, כמו הרב יוסף, אני לא לומד תורה בכלל. מה שאני עושה, אני עושה. כי אין גדול הרבה מאוד וכל מצווה גדולה הרבה, אבל מכל מקום כל אחד צריך לעשות במחשבה דיבור ומעשה שלו לפי מצבו. וכן הוא בכל ענייני העבודות, וזה כזה שאני ממך, כן, מאבא של האדמו"ר, זאת גלולה, איתה ששמע מאביו, הרב קדוש ברוך הוא נמצא, שאלה שם רבו הקדוש הרמי מז'יבוז', כי כל אדם מחפש עבודה שלו יתברך, מיד בראשית העבודה, הגם שהוא עדיין במדרגה מעוטה, צריך להעלות ממחשבתו שיהיה בעבודתו צורך גבוה, לראות כמו שכינתם מאחור. אבל יאמר, מה אני לבוא עד אלון למדרגה גבוהה כזו? כי באמת זאת תורת העולם, יכול האדם לעלות את השכינה, עד כאן יש עבודות. מכל עבודות אין לנו פטורים, רק צריכים לעשות לפי מצבנו כל פנים וכתוב. כלומר, להיזהר מהמקום של הקליפה שלה, או סיירת, או נערת, הפרפקציוניזם זה קליפה. או שאני פלסר מטכ"ל, ואם זרקו אותי אני בסיירת הגוזים, עדיף שמשמע מעל המצופים, בשקם. לא! עכשיו זה לא רק בצורה, גם מרוחניות. או שאני אהיה צדיק הדור וגדול הדור, או שפעה שלי נפילה, בשינה, בחלון, טה-טה-טה-טה-טה-טה. זהו, זרק מהתפילה, אני גם ככה כבר לא צדיק הדור, נכשלתי, נפלתי, טה-טה-טה. לא, מה זה קשור? להיזהר, כן? גם אנחנו מכל העבודות איננו פטורים, רק צריכים לעשות לפי מצבנו,
על כל פנים בקט נוט. תקראו בפסקה הבאה, המחלק את מחשבתו ודמיונו לקדושה ולעבודה, אז בכלל כל עבודתו מרש כל דרגין, הצפה לתוכל דרגין שבו אחרת היא. חוץ מזה שהיכולת שלו הייתה על חזקה עם השם וזהותו שיכול להיות המשל בעצמו, יכול יותר להרגיש את רגשויות נפשו, יכול יותר להתלהב את נפשו וכולי. גם העבודה הפשוטה שכולם עובדים, גם כל טבע שהוא מוציא מפיו, בתפילה אחרת היא מאשר בזולתו, וכולי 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 וכולי. פסקה אחרונה, עמוד עין. ולא תאמר אם כן, רק פרי דמיוני לבד הוא, שבדמיוני לבד נראה שכולנו יחד העליונים והתחתונים קוראים משתחווים, כן, שם עמוד יחד, שם מתח אדם בהרחבת הנפש, מה שנקרא, היה עלינו שבח, והוא חש, הוא חש, איך כל המלאכים שרים איתו, והוא מנצח עליהם וכולי. אבל אז כן שמעת אלוהים מהחיים אומרים בספר הקודש, שאיש ישראלי, אם עובד בהתעוררות אהבה, הוא שם מדי על השם, אף שרק נדמה לו שהוא מתעורר באהבה אמיתית, ואינה לה אמיתה, הוא יודע שבית תאום הזה יעבור לו, זה לא אמיתי, גם כן טובה היא, כיוון שפנימיות נפשו הקדושה מתעוררת באמת לשם, רק הגופנית היא מסתרת אותה, וכיוון שגם הגופנית מתעוררת, כבר חדלה הסתעה ממנה, ואמיתית היא מצד נפש הקדושה שבו. כלומר, גם יש מציאות שאדם עכשיו, מה שנקרא, בעקבות התפילה, כן? הוא מה שנקרא, הוא בא והוא מה שנקרא, אופ, מתלהב, או שהוא לא יכול לשבת. אוקיי, אז אל תעצור ואל תרד ואל... נכון, לשבת, סליחה. לא יראו לי את החזה, אלא אוקיי. כלומר, יש פה איזשהו אלמנט ראשוני של גילוי של הנפש בגוף, אז הלאה, אוקיי, תמשיך, תמשיך עם זה. שלא יפחק מהדבר הזה, כן? שלא עכשיו שאני עבודה מזויפת, שאני לא... זה צריך לדעת שגם אם לא הגעתי לעבודה המושלמת, ואני לא בתכלית האמת האבסולוטית, אוקיי, ועדיין יש באמת גדולה, בערכים. אז אני כבר לא מתפש מה עשרה דקות מספור, שם עזר לנו, זה נסיים, שפעם אחת, נזכור שהגענו לעמוד עין א', שפעם אחת, אחרי התפילה, הלך למכולת והביא הביתה בקבוק יין יקר. אמר לו אשתו וילדיו, רבנו, אם אתה איתן בקבוק יין, מה קרה? מה, אתה חוסית? יש פה התוועדות? יורצייט. אומר לו, היום זה פעם ראשונה מאז עמדי על דעתי, שהתפללתי תפילת 18, בלי אף מחשבה זרה וירור שלוש אחר תפילה. בוא נרים לחיים. הוא היהודי בן 60-70. פעם ראשונה בחיי, שמע מינה, שעד אז, גם לפסלם הזמן רבך הצדיק, והגאון הקדוש, מה? מחשבות זרות, אירועים בתפילה, קורה לכולנו, ולכן לא נחשוב חלילה. אם זה לא היה פרפקט, אז לא שווה. הם התקדלנו קצת, וגם עבודה, ומאוד מאוד לידי מקפה של הפרפקציוניזם בקליפה שלא סיירת או ניירת, ולא הדרך להתקדם בעניין הזה. גם בעבודת השם, גם בזוגיות, גם בחינוך ילדים, לאט לאט.